ראית מה שלחתי בקבוצה? לא, לא ראיתי. אבל חד משמעית ראיתי שראית. יו, אחי, מתעצבנת. יאללה, יאללה, תגיע. חמישי הגיע ובנעורים רותח, אנשים רבים על המתקן וזה מותח, מורה שחרר לנו כבר את המפתח. רפפפפפפפ, שניאור לא התקן את ההורים וזה בסדר, מלנת אנשים מופיעים אצלו בחדר, אתה לא זה כפטר, הוא יצא לו דווקא בסדר. רפפפפפפפ, אבנו בארוחה, בוקס תפוח אדמה, אין סלט רק עגבניה, וגם היא קצת רקובה, אצלנו במשפוחה, רוצים תקציב לארוחה, כולם רעבים למות, שובחים הכל בפוף, כולם בטירוף התחלנו. מרווה, צ'ילי, יסמי, לוטם, קאווה, קאווה, מה זה בכלל וואקה וואקה? קאווה, קאווה, חווה, שיח, אולי זה קנמנטים. מי אתם שכבת י' א', רחב בעניין. הולכים ברגל לחצור, אחי, תוריד את המרור, עצור, כי וואלה ככה זה אצלנו, יא בבא ביי, אקרה עליי, אני על הבצל, על מוג שתעיניי, נזכין לו רגוע, כמו שנתיים הוא רק הלך זה חושב, יואו, איך הוא אוהב, בספה יש חור ובקיר יש בור, tonight we gonna hit on the floor, כי זה איפה עם המים, כי אבי לחשמל, זה מטוס, זה ציפור, לא זה החברים של נאור, אין פה סוללות בסוני, ובקרש לו שם מגנטים, עורף סתם מוות רון באים פייטים, תתקשר ותבטל כבר למחר את המשמרת, כביש 90! אין לי מסעדה אצלנו במסיבה, יש מופלטות אווירה, אין סלון יש נדנדה, חבר'ה מההרחבה אצלנו במסיבה, אף אחד לא יושב לבד, כולם עם כחול ביד, ניק, אין ספק שחרם על הקיבה שלי, האוכל של הנאור היא ממש לא ברמה שלי, יש פה איזה מישהי מבקש לי איזה שיר, תן לה במריה שירים את כל העיר!